מדברים ושוב, הגוף שותק, ירח שמש וים של 121 מלחמות של הלב. מה אומרים שבוכים? שירה של סוד חדש? מה מבינות המילים שהגוף לא יודע להקליד? מה אומרים שבוכים? שירה של סוד חדש? מה מבינות המילים כשהגוף לא יודע להקליד? וקבלנו לפתור את הנשמה מהגוף, לפתור את השירה מהפוזה. הפוליטיקה אף פעם לא תיכנס למיטה שלנו. חיבוק של לילה הוא הנשק האמיתי של צבאותיי. געגוע הוא הנשק האמיתי של ידיי. מסכת האבות עם בורת עולם. מסכת האבות עם בורת עולם. אבל איפה הנביאה שתיקח אותנו לארץ המובטחת? ואיפה הארץ? ואיפה המובטחת? את האכזבות נאפר במאפרה, כי מרדנו במחאה שנגמרה בקיץ, והאוהלים לא הספיקו לאחוז בגעגוע. אין ולא תהיה מילה שתתפוס את ההיסטוריה. הלילה הזה לא מצליח להיקלע בגלגלילית חתרנית. לא, אין ולא תהיה מילה שתתפוס את ההיסטוריה הזאת. בתוך 101 מלחמות של הלב, כבד, חול וריאה. לא, הלילה הזה לא מצליח להיכנס בגחלילית חתרנית. אז תגידו לי, איך עוצרים ולאן ממשיכים? איך מגיעים מעבר לנהר השכחה של הגוף? והנה געגוע נפתח במסך מטעטע. גשם, רוח, שערה, עולים ומפרקים חומות של הפרדה. מדינה אחת, גדולה, שמתמוטטת בתשוקה, כי אנחנו שייכים לחסד ולגאולה. אבל מה זה משנה לאמת, לצער, לרחמים? נמות מדי יום ב-121 מלחמות של הלב, ולא ניכנס למילה.